Ve mazenin nevele İsahal, Sidur Eysi Vagan Ali İsrail. דבר צה"ל מודיע כי היום, סמוך לשעה 2 בצהריים, פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן, וכוחותינו פועלים נגד התוקפים. כתבינו מסרים כי בשל פעולות של מטוסים סוריים בגזרת רמת הגולן, נשמעות ברחבי הארץ צפירות עולות ויורדות, אליהן צפירות אמת. ואין מפלט, אין לכם פשוט ברירה, אין תקווה ואין מקלט, אין כבר דרך חזרה. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צהל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צהל שוב מכה בכם. צהל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צהל שוב מכה בכם.